בוקר טוב, אנחנו בדרך פה בשילו הקדומה במרתון התנ"ך הבינלאומי. וואו, זה סמרמורת, גוסבאמפס. שילו הקדומה, מקום מדהים, גבעות מדהימות, עוד מעט מעיינות לפנינו. הולך להיות לנו בוקר נהדר, שמואל. אני מסכים איתך, רונן. על החוט? יאוס, פרימה, על החוט. לקר. תודה רבה לכם. יאללה. איזה יופי. ראש חודש כסלו. יד הזיתים. מצווה הגנה לישראל. איזה אור. אור לעולם, אור שלנו, החלום של שלום, פה בארץ ישראל. נכנס יין, יוצא סוד. נכנסתי, אבל לא שתיתי, אבל קיבלתי סוד. ומה הסוד? צריך לרוץ במרתון התנ"ך הבינלאומי. וואו, הכי יפה בארץ שלנו. The best of the best. בוקר טוב. תודה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. עכשיו אנחנו ביקב גבעות. כמה מילים על המקום. מקום מדהים, עסק משפחתי. שצמח והיה עד ל-100,000 בקבוקים השנה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. כל הכבוד. טוב, ואיך אתה מרגיש? מצוין. מצוין? איך המסלול? אחלה, תחמד. קצת שטח, קצת כביש. כיף שמסלול, אחלה אימון של בוקר. אני מסכים איתך. Beautiful. איש בנימין. הוא פה. מה קורה? אני רץ מהמערכה באפק. מה קרה שם? הפלישתים לקחו את ארון הברית בשבי. אוי ואבוי. ואיפה אתה רץ עכשיו? אני הולך לבשר אלי בשילו על התרוסה. המרה, לעם ישראל. חבל על הזמן, אתה צריך לרוץ. ונפגש בסוף עם אלי הכהן. תודה רבה בנימין, חזק חזק ונתחזק. מעיין הגבורה, the spring of strength. I'm taking you in, get some strength. Peace. כל הכבוד, מרתון. הראשון? כן. Friends, here we have the leader of the Bible Marathon. מאיפה אתה ליאור? אפשר לדבר קצת? כן, אני מיהוד. יהוד? כן, שרת לחיל האוויר. וואו, איזה זכות לרוץ כמה מטרים עם ליאור. תודה רבה. כל הכבוד. See you at the finish. איך המרוץ? רבה, קשה. קשה? ממש. ממש, אתה גורם בשלב. אבל איזה מסלול יפה. מסלול יפה, כן. Beautiful running. Run for fun with Avi Swissa. טוב חברים, הגענו לשילו וזה הזמן לתת את אלי הכהן החדשות מתל אפק. אנחנו פה בחומות של שילו הקדומה וזה הזמן לתת את החדשות לאלי הכהן. אבל היום זה חדשות טובות כי אנחנו פה חזרנו להרים פה בשומרון ושילו הקדומה, איזה חוויה, איזה זכות לרוץ פה.
יש לי שיר בלב עכשיו. אלי, אלי, שלא ייגמר לעולם. המילים של חנה סנש. שאתם נהניתם את מראטון התנ"ך הבינלאומי. איזה מרוץ. We'll see you next year. שנה הבאה תהיה פה איתנו. שבת שלום. איך אתם שמים פה לאירועים? אולי הקורונה היו באים פה מאות מחו"ל כמו שהיה ב-2019, אבל אנחנו יודעים שבשנה הבאה